שלום לכולם וברוכים הבאים. אני שלי אופר והולך להעביר לכם את הקורס הבא בנושא פלאש. אז בואו נתחיל בשיעור. אז בסרטון הבא מה שאנחנו הולכים להציג היום זה כיצד אנחנו משתמשים בגייד. אז יש לי ביטמאפ שהבאתי בצורת כדור, שימו לב בכלל בפרופרטי לעשות אותו אילוף סמוטינג כדי שהוא יראה יותר טוב. ואני מייצר לר חדש שבו אני בעצם מצייר את הגייד שלי. אז אני משתמש בפנטול. בוא נניח שהכדור יקפוץ לכאן, יחזור לכאן. שימו לב שככה אני יכול לעשות עם הזוויות ולעשות אותו כמו שצריך. כאן. עד שהוא יגיע בסופו של דבר החוצה. בואו רק נטפל בחלק הזה שנמצא כאן בסרטון. אז את זה אם אתם רוצים סובב, אתם מחזיקים את Alt ואז פשוט באים לפיבוט ומסובבים אותם. בואו נניח משהו כזה. אלה מצוזרים סביבה כאחד, אתם מחזיקים את Alt מהפיבוט. בואו נניח שזה זה האנימציה שאני רוצה שיהיה לכדור שלי. אז, אני קודם כל הופך אותו לסימבול, לוחץ F8, קורא לו בול MC. תלר 2, שהוא הגייד שלי בעצם, קרא לו גייד. לוחץ כפתור ימני, הופך אותו לגייד. ותלר 1 של הכדור, מחבר אליו. פעם הראשון, אני אנסה לחבר אותו. שימו לב שב-View Snapping, אתם ב-Snap to Objects. וכמובן לבוא ליד הנקודה ולנסות שהיא תתחבר לקו. ובואו נניח שכל אנימציה שלי 60 פרמים, אז לוחץ F5 אחרי שסימנתי כמובן את הפרמים. שימו לב, וזה חשוב, בטעות ציירתי את הפן טול כדרוינג אובג'קט כמו שאתם רואים, אז אני נלחץ קונטרול B כדי להפוך אותו לשייפ. אוקיי, תמיד תשימו לב שאתם לא על דרוינג אובג'קט כשאתם מציירים את הקו. והכדור עצמו, באופן האחרון שלו, שים אותו במקום שהוא צריך להיות, שזה כאן. זה קריאת קלאסיק טווין. אנחנו יכולים לראות את האנימציה של הכדור. אחד קונטרול אנטר. כמובן שהגייד בלתי נראה, כמובן שכרגע התנועה היא לא הכי טובה, אבל פחות או יותר ראינו מה הכוונה בגייד. עד כאן ונתראה שיעור הבא.